קטנה. יוסף הנהג ייקח אותנו לאיפה שרוצים. איפה שרוצים. שים ברכיים חמוד. רגע ווילי. הלאה ווילי. יאללה. שם. הלאה. סירה מהירה באילת. איזה אומרים. לא! אני מחדד עם הרגל. נער עליו. תשמע כמה שאתה הולכת ברגל יא בן זונה. הלאה לקפוץ. זה אחי, הגופרו על הראש. דהר, הגענו. וואו. דהר. תשמע, איזה סרט אחי. אף חסרח. איזה חזק. תשמע, כל היד שלי נכנס לי ככה מים.